שלום וערב טוב לכן ולכם, אנחנו עם ציוצי ערב אחרי יום גדוש כאן בכנסת. למרות שהיא כבר התפזרה, אנחנו נביא לכם את כל הציוצים והפוסטים שעשו את היום הזה ברשת החברתית, ואיך הם באו לידי ביטוי כאן בכנסת ולהפך. בוועדת החינוך היה דרמה שהפכה את ההחלטה של קבינט הקורונה והממשלה בעניין החינוך. מחר המסגרות כולן תפעלנה כרגיל. וזה המשיך בוועדת חוקה, שם חבר הכנסת אלי אבידר, כרגיל לא אפשר לומר בתקופה האחרונה, התפוצץ במהלך הדיון אחרי שהיה ברור שהוועדה לא הולכת להצביע על התקנות של הסגר, שכבר קורה הערב. הנה. הצבעה. לא, לא, זה לא מדויק. אני גם יש לי שאלות ששאלתי את הממשלה, שאני חשוב לי לקבל עליהן תשובות. אני לא קיבלתי תשובות מהממשלה על הטקוויל, על רפואה משלימה, חניות מחשבתיבה. יש לי נושא שאני עוד רוצה להמתין לממשלה. אתה מבזה את הכנסת! תישאר פה לבד, בפרסה ובקקרס הזה. אם אתה לא מעלה את זה להצבעה, אין לנו מה להיות פה. אתה הופך אותנו לסטטיסטים, אתה מבזה את הכנסת, ואתה פוגע ביכולת של הכנסת לבקר ולפקח על הממשלה. זה חמור מאוד, ואני מאוכזב ממך ברמה האישית, אני חייב להגיד לך. תודה רבה. אני רוצה להביא את יעקב אשר, רשות הדיבור שלך. יושב ראש הוועדה יעקב אשר. תתבייש על מה שאתה עושה פה. אלי, אתה מעליב אותי, זה לא יפה. מעליב אותך? תגיד שאין לך רגשות, תתבייש על מה שאתה עושה פה. אלי, לא יפה. עכשיו תסיט את הכנסת היום! אלי, זה לא יפה. עוד דיון די רגיל בוועדת החוקה, אבל צריך לומר, הסגר נכנס אחרי שוועדת החוקה לא דנה בתקנות, לא שזה לא קרה בעבר, אבל זה כמובן לא תקין. ועוד משהו שקרה היום, חבר הכנסת עופר שלח, הוא התפטר מהכנסת. כן, כן, הנה אנחנו רואים אותו כאן, מגיע אל יושב ראש הכנסת, הוא מגיש לו את הדף שהפך להיות פופולרי מאוד בשבועות האחרונים, שחברי כנסת שמתפטרים, הנה, זה רגע ההתפטרות, כן, אחר כך מגיעה התמונה המפורסמת, שמסכים את הדף. טוב, אז כאמור, כפי שכבר שמתם לב, אנחנו נמצאים בסגר שלישי, בפתחו, ואלה הנחיות הקורונה, או הנחיות הסגר, כמו שקוראים להם, שכאמור לא עברו את ועדת החוקה, אז פעוטונים, גנים, כיתות א' וי' א' יפעלו כרגיל, ואנחנו מוסיפים כאן שגם כיתות ה' וי' לפחות ליומיים הקרובים פועלים כרגיל עד שהממשלה תחליט אחרת. הגבלת תנועה עד קילומטר מהבית, איסור שהייה בבית אחר, מסחר, בילוי ופנאי סגורים, סופרמרקטים ורשתות פארם פתוחים, עסקים שלא מקבלים קהל במתכונת של 50% תפוסה, מי שמקבל קהל סגור. תחבורה ציבורית, 50% פעילות, גם זה עדיין לא סגור עד הסוף. התקהלויות, 10 בחדר סגור, 20 בשטח פתוח. איים ירוקים נסגרו, אילת וים המלח סגורות. מסעדות, אין טייק אווי, יש רק משלוחים. ספורט מותר, יחידני, ללא הגבלת מרחק מהבית, אבל אי אפשר לנסוע למקום מסוים ולהגיד, אני גר בירושלים ואני עושה עכשיו ספורט בפארק הירקון. זה בלתי אפשרי. כל זה קורה כרגע, לפחות לשבועיים, ואנחנו שומעים את כל גורמי המקצוע שאומרים, זה ייקח יותר משבועיים. בעניין הזה, וגם בהתנהלות של הקואליציה, הנה ציוץ של חבר הכנסת מיקי זוהר. רואים את הסוף בקצה המגפה. אחד, סגר אחרון, 2, מיליוני מחוסנים בחודשיים הקרובים, 3, מתן מענה כלכלי נדיב, ונכון לכל העסקים הקטנים והגדולים. בזמן שאחרים מדברים באולפנים, וכשהשמאל והתקשורת מגויסים נגדנו, אנחנו עושים הכל בשביל הציבור. בעזרת השם נעשה ונצליח, בעזרת השם ננצח. יש בהם אהבה. אנחנו ממשיכים בציוצים, ג'וש בריינר כתב לענייני פלילים של הארץ, מצאת כמה עניינים לקראת הסגר החל מהערב. בניסיון למנוע פקקים, המשטרה תעצור אקראית נהגים בכבישים הבין עירוניים לבדוק את יעדם ומדוע יצאו מאלף מטרים. 2, התמקדות בהתקהלויות מבודדים ובמסיבות, הגיע הזמן. 3, מותר לצאת מהאלף מטרים לצורך הפגנות. זוכרים כמה בלגן זה עשה? פשוט ככה. עוברים לחבר הכנסת לשעבר מוסי רז, שכתב כך על ישראל, על אלופת ישראל. הוא כותב כך, שישראל אלופת העולם בחיסון, אז זהו שלא, הוא כותב, היא המובילה, המובילה כרגע היא בחרן. אנחנו נעדכן אתכם שבשעה האחרונה ישראל שוב מובילה על בחרן, כאילו שזה משנה. העיקר שיש פה חיסונים ואפשר להתחסן, שהתורים יתקצרו, כי גם זה בעיה אחרת. ראש הממשלה לשעבר, אהוד ברק, הוא מצייץ כך, לקרוא ולהזדעזע. פוליטיקה מופקרת של הנאשם ושלוחיו, זורקים מדינה שלמה לסגר בניגוד לעמדות בכירי המומחים בישראל, 10 מיליארד ש"ח לפח וחורבן של עסקים ומשפחות. הסיבה ברורה, הנאשם רוצה להצטייר כמושיע מהפלונטר שיצר בעצמו,
ועל הדרך לנטרל התארגנות יריביו לבחירות חרפה. ככה הוא בא. טוב, המאבק מכל כיוון אפשרי על השארתם של תלמידי כיתות ה' עד י' במערכת החינוך הביא לתוצאות בוועדת החינוך היום, וכך זה נראה. לבטל את הסעיף שמשאירים אותם בבית. רם, כן? אני רוצה התייעצות סיעתית, בבקשה. אני חייב עכשיו לאשר את זה. באמצע הצבעה, התחילה כבר הצבעה. לא, לא, היא לא התחילה, לא, אתם אומרים. התחילה הצבעה, אלא לך. לא, אני חושבת הכריז. היד למעלה, מה שהיא לא התחילה. הוא רק הכריז, לא נכון. זה נקרא התחילה הצבעה. רם, אני מבקש את התייעצות. רם, אתה עכשיו גנבת את הדעת. רגע, ההצבעה עברה. ההחלטה של ה' הדיון התקבלה. עכשיו אנחנו ממשיכים לסעיפים הבאים. המשמעות היא לא לאשר את 1-2. נכון. זאת המשמעות. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי מישראל ביתנו, היא מודה כך. אני מודה לחכי בוועדת החינוך על ההחלטה האמיצה להשארת תלמידי ה' וי' בבתי הספר במהלך הסגר. גם כנבחרת ציבור, מכיוון שאני חושבת שזו ההחלטה הכי נכונה, וגם כאימא לתלמיד בכיתה ז', שאני רואה במו עיניי עד כמה זה חשוב שלפחות פעמיים בשבוע יראה בית ספר וחברים. כן, עכשיו אנחנו בציוצו של חיים ריבלין, כתב, המקור, צעד ראשון בכיוון הנכון של הנהגת ההורים הארצית, מכריזה על שביתת זום ביום שני, ובאשר לארגוני המורים, מישהו שמע מהם משהו על המצוקה של מאות אלפי התלמידים שנמקים בבית כבר חודשים. אנחנו אומרים עכשיו ערב טוב לצופית גולן, סגנית יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, שלום. שלום, שלום. טוב, אז האיום הזה שבשביתה כנראה שעזר, לא? כרגע בוטל. נכון לרגע זה, הילדים חוזרים ללמוד, הישג ענק של הנהגת ההורים, של ההורים, של חברי ועדת חינוך, הישג ענק. אגב, יפה בית דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים, כבר מאיימת בשביתה, היא סכסוך עבודה, אם לא יחוסנו המורים, צוותי ההוראה, כבר השבוע, אז יכול להיות שזה גם החגיגה הזאת מוקדמת מדי, וזה יבוא ממקום אחר. א', תמיד יכול להיות. אנחנו מחכים להכל, מצפים להכל, אבל סכסוך עבודה יש לו כמדומני 14 יום. משרד החינוך לקח את עצמו להתייעצות, לחשוב איך הוא מקדם את חיסוני המורים. אנחנו חושבים שזה חשוב מאוד שהמורים יהיו מחוסנים, שידאגו לבריאות שלהם, הם צריכים להגיע לכיתות רגועים. טוב, עכשיו בוא נדבר על ההחלטה עצמה. על פי המומחים לפחות של משרד הבריאות, פרופסור נחמנש, ראש שירותי הבריאות, דוקטור אלרועי פרייס, שרון אלרועי פרייס, הם מדברים על כך שככל שמגדילים את סך ההתקהלות, אפילו שזה מנותר ואפילו שזה בבתי ספר, זה מעלה את הסכנה לתחלואה וגורם לכך שהסגר אולי יהיה ארוך מדי. אז האם לא היה נכון אולי להצטמצם שבועיים עכשיו, או שלושה, ואז לחזור לפעילות מעתה ועלה עד סוף השנה, מאשר להאריך עוד יותר את הסגר הזה? נתחיל מזה שלא מדובר על שבועיים, שלושה. הם כבר מתחילים לדבר גם על שלושה, ארבעה, ואולי יכול להיות יותר. ואנחנו נזכיר שהילדים האלה, קבוצת הילדים האלה, כבר 9.5 חודשים, לא באמת רואה את בית הספר. יש לי ילד בכיתה ז', מ-15-16 בספטמבר, ראה את בית הספר שלו 4 פעמים. זה לא הגיוני. הילדים האלה לא יכולים להמשיך להישאר בבית, הם לא יכולים להמשיך להיות קוביות בזום, כי התוצאות של הדבר הזה, אנחנו צעקנו בקיץ, ואנחנו כבר רואים אותם עכשיו. עלייה באובדנות, עלייה בסמים, באלכוהול, בפגיעות ברשת, באלימות. אנחנו הצגנו את כל הנתונים היום בוועדת חינוך, ואני חייבת להגיד שגם הנתונים שהציג משרד הבריאות, בסופו של דבר אמרו את אותו דבר שאנחנו אומרים. לא ראו שינוי משמעותי ביחס של התלמידים החולים מול האוכלוסייה מרגע שפתחו את מוסדות החינוך. נכון, הגרף הראה שיש עלייה בהדבקות, אבל הגרף שכח לציין משהו מאוד מאוד פשוט, מתי פתחו את המסחר. שמה אנחנו יודעים שיש הרבה יותר הידבקויות, אנחנו יודעים שיש, כשנוסעים לחול יש יותר. את הנתונים האלה משרד הבריאות שכח לציין ברוב נוחות בגרפים שהוא ציין לנו היום. הוא רק סימן מתי הוא פתח את בתי הספר. אבל אנחנו כבר יודעים שאין עלייה משמעותית. ראינו לפי הגרפים שלהם שגם אין הבדל בין כמות הילדים החולים בשכבות ב' וג' שלומדות, לבין שכבות ח' וט' וי'. אגב, צופית, אנחנו כביכול מציגים את דעת הנהגת ההורים הארצית כדעה אחידה, אבל יש לא מעט הורים שגם חוששים, לא? יש המון המון הורים שחוששים, ואנחנו מסכימים איתם, אנחנו גם מבינים אותם. אחד הדברים שאנחנו נאבקים עליו, כבר 9.5 חודשים אין דיון בוועדת חינוך שזה לא עולה. זה כל המשפחות בסיכון בריאותי. כל דיון, לצערי הרב, עד לרגע זה, עדיין משרד הבריאות ומשרד החינוך לא הצליחו לשבת בחדר אחד ולקבל החלטה ולייצר מתווה שייתן לילדים האלה ולמשפחות האלה פתרון. לצערי הרב, אני אומרת את זה עם המון כאב, כי אנחנו כבר רבים על זה 9.5 חודשים, שבוע, שבוע, דיון, דיון,
ולא מתקדמים לשום מקום. תגידי לי, מה אנחנו צפויים לראות בקרוב להערכתך? העניין הזה של, איך נאמר, להקריב את החינוך בכל פעם שמדברים על הגבלות, את חושבת שזה כבר מאחורינו? או שהמאבק הזה, מה שנקרא, משבוע לשבוע ימשיך? לדעתי, הפרסה הזאת תמשיך משבוע לשבוע, מיום ליום. הכי קל זה לסגור את החינוך, פשוט מורידים את השלטר. אין לוביסטים ענקיים, אין כלכלה ענקית מאחורה. הכי קל, מורידים את השלטר. טוב, נתנו בייביסיטר לילדי הגן ואלף הדלת, ההורים ילכו לעבוד, ושקט לנו. לא, בית ספר זה לא בייביסיטר. אמרה את זה היום יושב ראש מועצת התלמידים, הם לא צריכים בייביסיטר, ואנחנו לא צריכים בייביסיטר. אנחנו מעריכים את המורים שלנו וצוותי החינוך שלנו, כנראה הרבה יותר ממה שהממשלה מעריכה אותם. יודעת, מי שמתנגד איך נאמר, להחלטה הזאת, טוען שהלחץ שאתם מפעילים הוא לחץ בלתי סביר, ובסוף זה גורם, במקרה הזה, לבני גנץ ולרם שפע להתקפל, אבל בפועל מה שזה עושה, זה יכול להוביל לעלייה בתחלואה, או לפחות לא יוריד אותה משמעותית כמו שציפו, והלחץ הזה, אמרת שזה לא לוביסטים, אבל הלחץ הזה בסוף יעשה דברים לא נכונים, כך יטענו המתנגדים. א', יכול להיות, אבל אנחנו לא עובדים עם חששות, אנחנו לא עובדים עם תחושת בטן, אם יש משהו שאנחנו מתעקשים עליו מתחילת המשבר הזה, זה בואו נעבוד לפי, על בסיס נתונים. אנחנו רוצים נתונים. על בסיס הנתונים שיש כיום, לפי משרד החינוך, לא נתונים שלי, משרד החינוך דיבר אותם רק לפני שבוע, יש מתוך כלל כל ההיכרויות שיש בהן חולים מאומתים בבתי הספר, כל המפגשים, יש 1.5% של הדבקה, 4% מכלל ההדבקה של הציבור מתרחשת בתוך בתי הספר. כל השאר היא מחוץ לבתי הספר, זה לא נתונים שלי. זה נתונים של משרד הבריאות, נתונים רשמיים שנחקרו בחקירות אפידמיולוגיות. אז אני יכולה לעבוד רק עם נתונים, אני לא יכולה לעבוד עם תחושת בטן. צופית, תספרי לי קצת, סיפרת שיש לך בן מכיתה זין, בעצם משנה שעברה, איפשהו באזור מרס, עד עכשיו, אין ממש לימודים. איך זה משפיע על הילד? איך זה משפיע על היכולת למידה שלו? איך את רואה את הנזק הזה? אני רואה את הנזק הזה. הבן שלי גם עבר, כיתה זין, הם עוברים למסגרת חדשה. הוא לא מצליח למצוא את עצמו עדיין חברתית, כי הוא נמצא בכיתה שהוא לא באמת מכיר אותה, עם ילדים שהוא לא באמת מכיר. שיצא לו להיפגש איתם 4, 5, 8 פעמים מתחילת השנה, אם אנחנו לוקחים גם את השבועיים הראשונים שלה מהר מהר, הוא לא מכיר אותם, הוא לא מוצא את עצמו חברתית, הלימודים בזום מאוד מאוד קשים לו. אז אם אני יכולה, אני יושבת ואני לומדת איתו, ואם יש כסף אז לוקחים ונותנים להם שיעורים פרטיים, אבל אני מסתכלת רוחבית על כל מדינת ישראל, והילדים שלנו נמקים, הם לא באמת קולטים מה שמדברים איתם בזום, הם הולכים לאיבוד בתוך הריבוע הזה, אתה רואה יותר ויותר ילדים נושרים, הם מפעילים את הזום, אבל בתכלס הם קוראים ספר, הם משחקים בנייד שלהם מתחת לשולחן, הם עושים משהו תוך כדי. Yeah. אנחנו לא נצליח להציל אותם. בסופו של דבר, אם אנחנו צריכים לבחור, אמרנו את זה גם היום ואמרה את זה גם ועדת חינוך, בין רע לרע. אנחנו צריכים לעשות ניהול סיכונים. וכרגע ניהול הסיכונים אומר שאנחנו מאבדים את הילדים שלנו. צופית גולן, סגנית יושבת ראש הנהגת ההורים הארצית, נאחל לכם בהצלחה ורק בריאות לילדים של כולנו. תודה. תודה רבה רבה. טוב, אנחנו חוזרים ברשותכם אל הציוצים שלנו. אחרי הכל מדובר בציוצי ערב. הפעם ציוץ של הכתבת הפוליטית, טל שלו של וואלה ניוז, והיא מצייצת כך. בליכוד מספרים שנתניהו מחפש חיזוק שיבלום את הסחף לטובת צער בסקרים. גורמים במפלגה אומרים שהוא מקיים מגעים עם גל הירש בסיוע בפריימריז, או שריון אם יבוטלו, עוד בבורסת השמות שנבחנת רון דרמר, ואפילו סולחה היסטורית עם גלעד שרון. לשכת נתניהו, אין תגובה. גלעד שרון, הבן של, שמסוכסך לו לא מעט עם ההנהגה הזאת של נתניהו. עכשיו אנחנו עוברים מוואלה ניוז, אל ידיעות אחרונות וויינט, לכתב הפוליטי ליובל קרני, שמצייץ כך, זוכרים את חוק המצאות של נתניהו? הבוקר אנחנו מדווחים בידיעות אחרונות שלא צריך חוק. ועדת הבחירות המרכזית הסכימה בעקבות פנייה של חבר הכנסת שלמה קרעי על הצבת מצלמות בכל הקלפיות. עלות כל מצלמה, 2,400 שקלים. עלות המפקח שיפעיל את המצלמה, 2,000 שקלים. 4,000, כמה זה היה? 400? כפול 13,000? בהצלחה. עכשיו, בואו נראה מה שכותב על העניין הזה חבר הכנסת אריאל קלנר מהליכוד. מצלמה בכל קלפי וסריקת פרוטוקול עם צו השעה, מברך על החלטת ועדת הבחירות. השילוב של מצלמות בנוסף לפרסום הפרוטוקולים קריטיים לתואר הבחירות ולאמון הציבור בבחירות. זה מה שאמרה הצעת החוק שהגשתי יחד עם חברת הכנסת קטי שטרית וחברת הכנסת מאי גולן. מחזק את נציגנו בוועדה, בוועדת הבחירות המרכזית, חבר הכנסת שלמה קרעי, וקורא לא להתפשר על שום היבט בנושא הזה. אמון הבחירות ותוצאותיהן הוא קריטי כדי שלא נגלוש לאנרכיה
ועל כך אנחנו רואים עכשיו ערב טוב לחבר הכנסת אריאל קלנר, שלום. שלום יניר, שלום לצופים. טוב, אז בעצם תסביר לנו קצת מה אומרת בעצם הצעת החוק. או יותר נכון, ההחלטה של ועדת הבחירות המרכזית, יותר נכון. כן, אז קודם כל באמת מה שאנחנו מבינים ומה שההחלטה אומרת זה שבכל קלפי וקלפי יהיה מפקח עם מצלמה בכל קלפי שיוכל לתעד גם אירועים חריגים וגם את ההליך של ספירת הקולות. זה דבר מאוד חשוב. כמובן שלא לא מצלמות מאחורי הפרגוד, כן, זה חשוב להבהיר. החשאיות היא חשובה מאוד, אבל השקיפות של הבחירות היא מאוד מאוד חשובה, ולכן אנחנו חייבים לראות שגם יש לנו תיעוד של כל הליך ההצבעה, וגם של כל הליך הספירה, ובנוסף לכך, פריקה מלאה של כל הפרוטוקולים, של כל הקלפיות, תוך 48 שעות מרגע נעילת הקלפיות ומרגע שמסיימים בעצם לספור, כל הפרוטוקולים יתעלו ויהיו שקופים לציבור, כך שנוכל לראות מי הצביע, כמה הצביעו, מה היו התוצאות בכל קלפי וקלפי, וככה גם אם יש טעויות, לא רוצה לחשוב על דברים יותר גרועים, אבל אם יש טעויות אפילו, בין מה שנספר בכל קלפי, לבין מה שעלה בסופו של דבר, ומה שנרשם בתוכנית השניות, אז אפשר יהיה לתקן בקלות. עכשיו, תזכיר לנו ולצופים, מה ההבדל בין זה לבין מה שהיה אחרי מה שמכונה חוק המצלמות? כי גם אז ועדת הבחירות התחילה באיזשהו פיילוט. מה ההבדל בהיקפים? לא, הם בסופו של דבר לא עשו את זה, זאת אומרת... היו מצלמות על חלק מהפקחים, אני זוכר נכון, מפקחים. כן, אבל הפקחים זה היה מדגמי, וזה היה כמה אלפים שהסתעזרו בכל הארץ, ופעם הם הגיעו לפה, ושפעם הם הגיעו לשם, וגם לא צילמו בזמן הספירה, ועד היום הדבר כזה שפרוטוקולים של כל הקלפיות הוא עלו לאתר, וכשביקשנו, ואנשים... כשפנינו לבגץ, הגענו על בגץ, וגם אז לא קיבלנו, עד היום לא קיבלנו את הפרוטוקולים מהבחירות הקודמות. אנחנו באמת, יש פה עניין הזה של השקיפות, זה דבר חשוב ביותר, זה חשוב גם לתואר הבחירות וגם לאמון הציבור בתואר הבחירות. כלומר, האמון של הציבור הוא חשוב מאוד, שהציבור יאמין שבאמת נעשה פה, שלא היו זיופים ושלא היו דברים לא תקינים, וככה אנחנו נוכל להבטיח גם את התקינות וגם את התקינות. כן. חבר הכנסת קלנר, זה היה איזו קפיצה קטנה. אנחנו רוצה בכל זאת לשאול אותך שאלה בנושא שאולי כל המהלך הזה הוא באמת לתואר הבחירות, אבל אולי הוא גם קרדום לחפור במקרים שבהם ההתנהלות של הקלפי, בוא נאמר, לא הייתה 100%, ואנחנו יודעים שיש, נגיד, לפעמים איזושהי חריגה וצריך לעשות עוד בדיקה, ואז בעצם דרך הפקחים אתם תוכלו לטעון שאם הדברים, נגיד, למשל, הפרוטוקולים לא נסרקו בצורה מלאה כמו שנדרש, אז יכול להיות שהקלפי נפסלת במקומות מסוימים. מחוסר הבנה, אולי מהבלבול, יהיה אפשר לטעון או לפצול הרבה מאוד קלפיות, לא? מאחר ואנחנו, אף אחד מאיתנו לא יודע מה יהיו התקלות ומה לא יהיו התקלות, ומי יעשה תקלות ומי לא יעשה תקלות. ואני מניח שאולי יהיו תקלות פה ושם, אבל זה בטח לא יהיה דבר גורם. מה שדבר אחד כן ברור, זה שקודם כל הכל יעלה לאתר, וכולנו נוכל לראות את זה. ואתה יודע, אם יש תקלה באיזה מקום, זה גם תקלות על הקלות, אתה יודע. וגם אם בסופו של דבר אנחנו מצמצמים את האפשרות לבוא ולפגוע בתהליך של הבחירות בצורה מאוד מאוד משמעותית, וזה חשוב גם עוד פעם, חשוב לאמון. אנחנו רוצים גם בסופו של דבר שאנשים ילכו ויצביע. יש אנשים שאולי יגידו, אין לנו אמון בשליטה, אנחנו לא רוצים אפילו להצביע. אנחנו רוצים לעודד את הדמוקרטיה בישראל. יום הבחירות זה יום המרכזי ביותר בדמוקרטיה, וחשוב שהוא יהיה נקי לגמרי מכל טענה ומכל רבב של טענה, ושקוף לכולם. אוקיי. בואו נדבר בכל זאת קצת פוליטיקה ברשותך, חבר הכנסת קלנר. ראינו כמובן את ההצטרפות של השר לשעבר זאב אלקין לגדעון סער. חלק מהסקרים, האמת שלא בוצעו הרבה סקרים, אבל ראיתי שבעצם התקווה החדשה מטפסת לעוד מנדט אחד, 22, לעומת 29. אתם הצגתם איזשהו סקר שמדבר על 30-20 ביניכם לבין גדעון סער. מתחיל להיות חשש מגדעון סער ומה הוא יכול לעשות, או שאתם בטוחים שבסוף, כמו אחרים וטובים לפניו,
הוא התכנס תחת ממשלת נתניהו? תראה, בסופו של דבר אני מאמין, קודם כל אנחנו הולכים לבחירות לציבור. ואני מקווה ומאמין שהציבור ייתן אמון במנהיגות שהוכיחה את עצמה ובמדינאות ובסדר גודל אחר, שגם אנחנו רואים את הסוד, גם את החיסונים וגם השלום וגם ההישגים האדירים שמגיעים פה למדינת ישראל. וגדעון סער יצטרך במצב כזה, אני לא יודע כמה הוא יקבל, אבל במציאות כזאת הוא יצטרך לבחור האם הוא הולך להקים ממשלה עם השמאל, האם הוא הולך להיות סוכן כאוס כמו ליברמן ולקחת את המדינה הזאת פעם אחר פעם אחר פעם לעוד בחירות ולעוד בחירות, הוא לא מסוגל להסתדר עם, מרוב חרמות הוא כבר לא מסוגל להסתדר עם אף אחד, או שבסופו של דבר הוא ייכנס ויבין שצריך להקים פה ממשלה לאומית. אני בכלל חושב שבפוליטיקה אנחנו עוסקים בצורכי ציבור, ומה שחשוב בסוף זה לראות מה הציבור רוצה ולאן הציבור רוצה שגם אותם כמנהיגים, כנבחרים, כאן ניקח אותו. ולכן אני חושב שכל השיקולים האלה, הפרסונליים הקטנים, צריכים, אתה יודע, צריכים לחשוב עליהם טוב טוב, צריכים לעשות איזשהו חשבון נפש גדול איך אנחנו הגענו למצב הזה. כי בסופו של דבר, אם אתה תשאל את האנשים שהצטרפו לגדעון סער, כולל הוא עצמו וכולל כל אלה שהצטרפו אליו, מה ההבדל הגדול בינם לבין המדיניות של הליכוד? אין להם מה להגיד. הם בסך הכל כולם תמכו במדיניות של הליכוד, הם כולם סינגרו עליהם, כולם יודעים שהיא המדיניות הנכונה. אז הם באים באופן אישי, כל אחד מטעמיו, הוא רוצה להחליף את שלטון הליכוד, שלטון נתניהו. זה לא משהו מהותי, לא ככה צריך להתנהג בעסקי ציבור. טוב, בוא נראה באמת כיצד הציבור יתפוס את ההתנהלות של נציגיו, חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד, לקראת עוד מערכת בחירות. תודה רבה לך. תודה, להתראות. טוב, עכשיו אנחנו ממשיכים עם הציוצים והסרטונים, אז בבחירות הקרובות, כך מצייץ נפתלי בנט, אתם צריכים להחליט, פוליטיקאים שעובדים עבור עצמם, או מנהיג שעובד עבורכם, ויש גם סרטון חדש, הנה. המלונית הזאת תיפתח. אתה וגנץ, הרי הלכתם לעשות שם עשייה. רק שמאלנית. אלה שאין משהו מה לאכול, זה חרטה. מתהפך כמו זה. נפתלי בנט, ומכבי תל אביב. אותם צבעים. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לציוץ של רשף שי, הוא סטיריקן, כותב, איש מאוד מצחיק. כותב כך, ב-2021 היא הולכת להיות הפוכה לגמרי מ-2020. הפעם אנחנו מתחילים עם סגב, רק אז בחירות. שווה, ברור. גם זה היה היום בוועדת החינוך. כך, עיקר העלייה בתחלואה, בישיבות ובפנימיות במגזר החרדי, לעומת זאת, יציבות במגזר הכללי וירידה במגזר הלא יהודי. כך טען אריה מור, סמנכ"ל ומנהל אגף בכיר בביטחון וחירום בוועדת החינוך, התרבות והספורט. היום הנה. כמו שתיארו אותה, עיקר העלייה, כמו שאני יכול לראות אותה, היא בישיבות ובפנימיות ובמגזר החרדי. מתוך ה-8,240 אחוז עם המגזר החרדי. וזה היה פה היפוך מגמה של עלייה מאוד משמעותית במגזר החרדי בשבוע האחרון. לעומת זאת, יציבות במגזר הכללי ואפילו ירידה והתייצבות במגזר הלא יהודי בשבועיים האחרונים. כן, ממש כך. סגר פוליטי של אנשים פוליטיים שמתחרים בבחירות פוליטיות. כך טען חבר הכנסת יואב סגלוביץ' בוועדת החוקה. רוצים להגיע שהרף הוא 5,000 כאז יקרוס. כמה שומעים יש עכשיו? אפשר. אם הנתון המרכזי הוא מערכת הבריאות ואי הספיקה שלה, הנתונים האלה הם נתונים שאינם אמת. אינם אמת. ואל מול הדבר הזה, ואני אומר כאן, אל מול הדבר הזה, יש חוות דעת רפואית אלטרנטיבית של אנשים בכירים לא פחות, ששרתו באותם תבדים. אנחנו לא יכולים לשבת פה ולקבל כזה רב וקדש את מה שנאמר פה. ממש לא. אתם יודעים מדוע? כי הכל היה פה בהפוך על הפוך. כי עוד מעט ידעים בוועדת החינוך של הכנסת, כי גם ככה שינו את מה שהוחלט קודם, וישנו מחר ומחרתיים, הכל בהתאם ללחצים, כאלה ואחרים.
כך בוועדת החוקה. עניין אחר עכשיו, נשיא המדינה ראובן ריבלין ושר המשפטים אבי ניסנקורן הודיעו היום על מתווה מיוחד למחיקת רישום פלילי ועידוד היציאה ממעגל הזנות. בעניין הזה אנחנו אומרים ערב טוב ליועמ"שית של בית הנשיא, עורכת הדין אודית קורנינדי סירקיס. צריכה לעזור לי עוד פעם עם השם. שלום לך. שלום. כן. טוב, אז מי יכול להגיש את הבקשה ולמה צריך בכלל חנינה כשאנחנו מדברים על מעגל הזנות? טוב, אז אני אגיד קודם שככה, אנחנו נמצאים כמה חודשים אחרי כניסתו של חוק איסור צריכת זנות, מה שקרוי בלשון העם חוק הפללת לקוח. זה חוק חדש שבעצם קבע שצריכת שירותי זנות הם עבירה פלילית, וראה בנשים, בעיקר נשים, כמובן שיש גם גברים שנמצאים במעגל הזנות, אבל הרוב נשים, בנשים נפגעות, רואה בהם קורבנות, והתפיסה שעומדת מאחורי החוק הייתה שצריך לאסור את הצריכה, כאילו להילחם בתופעה הזאת באמצעות צמצום הצריכה על ידי הפללת הצרכנים, ובמקביל לתת מענים לשיקום. אנחנו יודעים מדוח שנכתב לפני כ-3 שנים, שקרוב ל-80% מהנשים שעסקו בזנות, הביאו רצון לצאת ממעגל הזנות, והן נמצאות באיזה מין מלכוד, כי הכניסה למעגל הזנות היא כניסה שנובעת ממצוקה נפשית, כלכלית, רוב הנשים כמעט אפשר לומר, הן נפגעות תקיפות מיניות, וזה המסלול שהן נכנסות אליו כמעט בעל כורחן, הן נמצאות במלכוד, כי הזנות גורמת לנזקים מאוד קשים, פיזיים, בריאותיים, נפשיים, אובדנות, התמכרות, והן רוצות לצאת. וחלק מהקושי, זה הקושי בלהשתלב חזרה בשוק העבודה, בלמצוא דרך להתפרנס באופן אחר, ממכירת שירותי מין. כמובן שהן עושות את זה, כמו שאני אומרת, בעצם בעל כורחן. ולצד המענים שניתנים על ידי הממשלה, החליט הנשיא בשיתוף פעולה עם שר המשפטים לנסות לראות איך אנחנו מסירים את החסמים מפני האנשים האלה, ומאפשרים להם להשתלב בשוק העבודה, מסירים גם את התיוג, את הקלון החברתי שנדבק בנשים האלה, שכמו שאמרתי, הן קורבנות, הן נפגעות, הן צריכות את הסיוע שלנו. זהו, אז סליחה שאני קוטע אותך, עורך דין קורנינדי סירקיס, אני מנסה להבין איך בעצם מביאים את אותן נשים לפעולה הזאת של הגשת בקשה? איך מקלים עליהן? כי הרי מדובר בנשים שברוב המקרים נמצאות בשכבה הנמוכה ביותר הסוציו-אקונומית. איך עושים את זה? דרך מה? מרכזים מיוחדים? איך זה עובד בפועל? אז קודם כל, אנחנו, זו שאלה טובה, כי אנחנו מעבר ל... צריך לומר שהיציאה הזאת, יש בה שני חלקים. יש בה קודם כל איזה מסר שאומר הנשיא, אני רואה אתכן, אני דואג לכם, אכפת לי מכם, אני רוצה להקל עליכם, אני משדר גם מסר לחברה כולה. אלה אנשים שצריכים לחבק אותם, לעזור להם להשתלב. אני רק חייבת לשתף אתכם בזה שאני היום הייתה בבית הנשיא מישהי עסקה בזנות, הייתה במעגל הזנות 24 שנים. מה היא לא עברה האישה הזאת? זה פשוט היה נורא מטלטל לשמוע מה האישה הזאת עברה במהלך השנים הקשות האלה, כולל כמובן גם צברה עבירות פליליות לא מאוד כבדות, אבל לא פעם אחת ולא שתיים, ו10 שנים האישה הזאת, אישה שדיברה, ופשוט כל האולם בבית הנשיא היה מרותק אליה, איזה אישה עם כוחות, איך היא תורמת היום, היום היא בעצמה מדריכה ומטפלת בנשים שהיו במצב שלה, אז פשוט ההבנה הפשוטה, שלקחת את האישה, אישה כזאת, אישה כמותה, למצוא את הכוחות אצל הנשים האלה, להושיט להם יד ולעזור להם לצאת, ואיזה רווח אדיר זה לחברה הישראלית, כן? זה לא רק לנשים באופן ספציפי, אלא היכולת שלה להיות שותפה פעילה ולהיות אישה תורמת באופן משמעותי לחברה, אישה שהייתה נטל וקורבן בכל היבט, כולל כלכלי. עכשיו מנגן... אני שנייה רגע רוצה, ואז עכשיו באמת השאלה הטובה שלך זה מעבר למסר, איך אנחנו מגיעים לנשים האלה, ואנחנו היום, יש קשר, יש צוות במשרד המשפטים שמרכז את הפעילות בעקבות חוק הפללת לקוח, צוות היישום בעצם של החלטות הממשלה והדברים שנובעים מהחוק, ובאמצעות, ובצוות הזה בעצם שותפים כל ארגוני החברה האזרחית, או הרוב המכריע של ארגוני החברה האזרחית שעוסקים
ומטפלים בנשים כאלה על רצף השנים, על רצף, על הרצף, כן, אם מדובר בקטינות, בבגירות, אם מדובר בתהליכי שיקום כאלה ואחרים, ואנחנו מקווים שבאמצעותם אנחנו נגיע לנשים, ואנחנו נקבל כמה שיותר בקשות ונוכל לעזור לכמה שיותר נשים. היום, דרך אגב, האישה הזאת שסיפרתי עליה, הגישה את הבקשה הראשונה לנשיא, בקשת חנינה, האישה הזאת כבר 10 שנים, אין לה עבירות פליליות, והיא באמת אישה נורמטיבית לכל דבר, אחרי כל כך הרבה שנים של שקיעה בבוץ נוראי, זה נותן תקווה, והיא בעצמה סיפרה איך המרשם הפלילי מהווה חסם. כשהיא רצתה ללכת לעבוד בבנק, אז היא לא התקבלה, מכיוון שיש לה מרשם פלילי. אז היכולת של הנשיא לבוא ולהגיד שני דברים. אחד, קודם כל אני מסיר את החסם ומאפשר לנשים שמתאימות, לנשים שבאמת יצאו ממעגל הזנות ועשו את השינוי ורוצות להתפרנס בדרך אחרת, אז אנחנו מוחקים את המרשם הפלילי שלהם, גם במאוד פרקטי של אפשרות לקבל תעסוקה משמעותית, והדבר השני זה באמת הסרת, מה שנקרא הקלון החברתי, הסרת התיוג. אתם בעינינו נשים, גברים, לצורך העניין, שווים, בני ראויים וזכאים להזדמנות שווה, הייתם קורבנות, וברגע שאתם מביעים רצון, מעבר לרצון ועשייה, שמוכיחה שאתם עושים שינוי, כן. אז אנחנו איתכם לתת לכם יד, ולהגיד אתם נקיים, ואתם זכאים להזדמנות שווה. יפה, יפה, יפה מאוד, ומי ששומעת אותנו ושומע אותנו, ויכולים להסתייע בעניין הזה, אז אנחנו כמובן ממליצים, עורכת הדין. כן, עודית, אני מתרשה לי עוד משפט ממש אחד. ממש במשפט, ברשותך. במשפט, כי מוסד החנינה, מה שיפה במוסד החנינה, זה שיש ליכולת למוסד הזה להביא לידי ביטוי אינטרסים ציבוריים חשובים, לקדם אינטרסים ציבוריים חשובים. המתווה הזה הוא אחד מכמה מתווים שאנחנו יצאנו אליהם, כדי לעשות שינוי או לקדם או לזרז או להניע שינויים חברתיים, ו... אני חושבת שזו זכות להיות שותפה למהלך הזה שמוביל נשיא המדינה. כן, בדומה ובשונה היה גם את היוזמה, כמובן, עם מי שנקלעו למצב כלכלי קשה, וגם כמובן... נכון, הקלה בכנסות עקב משבר הקורונה. נכון. זוכרים. עורכת הדין עודית קורינלדי סירקיס, אני מאוד מודה לך על הדברים, היועצת המשפטית של בית הנשיא. תודה. תודה רבה לכם. טוב, אם כבר על הנשיא ריבלין עסקינן, אז כך מצייץ ראובן ריבלין. אירחתי היום את ויטל זינגר, ספורטאית פאראלימפית ומנהיגה לקידום שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות, במסגרת מיזם שוויון בסלון. במהלכו ישתפו את סיפורם אנשים עם מוגבלויות שונות בסלון וירטואלי. אנשים עם מוגבלות, כמו כל אזרח בישראל, זכאים לשוויון הזדמנויות מלא, ועלינו להמשיך לפעול בנושא. חשוב מאוד. דברים יפים גם קורים פה, אל תהיו כל כך... טוב, אנחנו מסיימים כאן את ציוצי ערב, אנחנו נהיה פה גם מחר. זכרו לשמור על הבריאות שלכם ועל התקנות, ונקווה שזה יהיה הסגר האחרון ונעבור אותו במהירות. תודה רבה לכם ושיהיה ערב מצוין, להתראות.